אנחנו מבקשים להציג בפניכם את המצב הפיננסי של העמותה, להראות בעצם מה העמותה, מה העמותה עשתה ככה בשלוש שנים האחרונות, וכיוון שרוני בנשמתו הוא רואה חשבון, אז גם מספרים אצלו זה טבעי. אני זכיתי ככה להיות 10 שנים בעמותה, בשנה וחצי האחרונות, מאוגוסט 2012 למניינם, בתפקיד הניהולי. ומה שאני רוצה בעצם ככה, כיוון שזכיתי עוד להיות במקום של השבעה בתי ספר ולהרגיש את התחושה הזאת שכל בית ספר חדש זה אנרגיות חדשות וכל הכוחות שלך ככה מתמלאים כשעוד בית ספר, אני לא אגיד כבשנו, אבל ככה נכנסנו לעוד בתי ספר, אז היום אנחנו גם יודעים מאוד מאוד להעריך את המקום הזה שאנחנו יושבים פה ככה בנחת ומדברים על 105 בתי ספר. אבל לכל הדבר הזה, זה רק מגדיל את האחריות, גם את האחריות הכלכלית, ואני חושב שאולי, אם אמי הזכיר שיש לי ככה קצת כירות עם העולם של הראיית חשבון, אז זה בזכות מר היימן, שבתור נער זכיתי לעבוד אצלו, ואח שלי עשה אצלו את הסטאז' ושם ככה אולי קצת קיבלתי ככה את הטיפה החשיבה הזאת. אני רוצה לשתף אתכם, כי אתם השותפים שלנו. תספר גם אבא שלך עשה. אבא שלי היה, זה מראה אם אני יכול לספר, כי זה באמת ההיכרות, אבא שלי היה מדהל מס רכוש, שנים, והסיפורים שאני שומע על האמינות ועל האמת שזכיתי לקבל ממנו, אז לאורך ימים ושנים. אז זה ככה עוד מאבא, והוא שלח אותי ככה לעבוד בתור נער, וזה היה לימוד גדול, יש לי כמה סיפורים, אבל זה לא בזמן הזה. ואתם כשותפים, ככה אנחנו מרגישים, וזה באמת כל התחושה בכלל של הערב הזה. אז יש לנו 15 עובדים קבועים, שברוך השם היום זה ארגון ארצי, אמנם המרכז יושב במעלות, אבל מצודתנו פרוסה ברחובות, בהוד השרון, באור עקיבא, ועוד ועוד שרק יגדל, כאשר זה העובדים הקבועים, אבל יחד איתנו מרצים, מדריכים, כותבי תוכניות, 70 אנשים, שזה פשוט אי אפשר לתאר ככה, אני יודע לתאר את זה מהמקום הכלכלי שאני משלם בסוף את המשכורת, אבל זו תחושה, וואלה, אתה שולט בכל הארץ, כל מקום שאומר, אתה מדריך של אלעמי, אתה מדריך של זה, אתה עושה פעילות, אתה כותב תוכנית, רק בצהריים האחרונים, סביב פרויקט אחר, מישהו אומר, תשמע, הייתי בבית שען, ובדיוק ראיתי את הפעילות שלכם שם, התחמם לי הלב, אז ברוך השם, היום ככה אנחנו יכולים להגיד ש... בכל מקום כמעט אנחנו נמצאים. אני חושב שהעמותה מתברכת. ברכה גדולה גדולה זה המתנדבים. מעבר לעובדים, אנשים שמרגישים קרוב, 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 קרוב אלינו. ואותם 40 אנשים שזה מאנשי שיווק, שהעבודה שלהם זה שיווק, והעבודה שלהם זה ראיית חשבון ועריכת דין, אבל מרגישים את המקום שרוצים להיות שותפים בעמותה, וכל הזמן מחפשים איך יותר לעזור ולהיות יותר שותפים. גם ברמה הכלכלית, אז כל רואה חשבון יודע שיש לזה גם ערך של שווי מתנדבים. יש גם את המושג של שווי מבנים. ברוך השם, חלק מהאנשים פה יודעים שכשאנחנו צריכים איזה מפגש, ישר מתגייסים, המקום הופך להיות המשרד של העמותה, המשרד של ההשתלמויות. אז יש לזה גם השלכות ברמה של החוסן שאנחנו מרגישים, ובוודאי שלזה גם השלכות כלכליות. 15 חברי עמותה, חצי פעילים ממש ככה בפועל, ויש לנו מסר רחב, זו לא עמותה שהתחילה מאתמול, 29 שנה, אני זוכר 10 שנים, אבל ברוך השם, השם הולך לפנינו. 3 מיליון שקל שנת 2013, כל הפעילות הזאת קורית ב-3 מיליון שקל, אנשים לא... 3 מיליון שח, אנשים לא מעריכים. אף פעם לא יודעים להגיד את זה. כשאני רואה כסף מתחיל להתבלבל, בסדר. כל הפעילות הזאת קורה בסכום המינימלי הזה, כל מי שקצת מבין בחברה ועמותה יודע שמדובר בסכום קטן, אבל צריך להחזיק אותו, צריך רק להתקדם איתו. אנחנו מדברים שלוש מקורות הכנסה. המקור הראשון זה המשתתפים. קודם כל, כערך בסיסי, שאלו אותי קודם, תגידי, אתה לא מפחד מכל מיני אנשים שנסים ככה להתנפל עליך ועיתון הארץ וכו'? אז אנחנו אומרים, יש לנו משתתפים, האנשים משלמים. קודם כל, כי אנחנו לא מיסיונרים. רק מיסיונרים עושים את זה בחינם. דבר שני, יש פה ערך. יהדות זה דבר רציני, על יהדות משלמים. גם אנחנו עובדים יחד עם הממשלה, יחד עם העיריות, יש לנו הכרה מהמקורות האלה, וכמובן השותפים שנמצאים פה ועוד מאות שפרוסים בכל רחבי הארץ.
קצת ככה בפריסה של 3 שנים, אז אנחנו רואים את שנת 2011, אני עוד לא הייתי, אבל זה הנתונים. יש לנו את המשתתפים, אנחנו רואים במהלך השנים יש פה איזה שינוי שתכף אני אסביר אותו. עלינו בשנת 2012 במשתתפים, שנת 2013 הייתה ירידה של מעל 100,000 שקל, תכף נבין למה. משרדי ממשלה, אז 2011-2012 סך הכל דומות, 2013 קבוצה שקשורה לגידול בפעילות, שתכף גם נראה אותה, ותרומות, פה זה בעצם הדבר הכי משמעותי שקרה. שנת 2011 שהייתה שנה מאוד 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 קשה, סיימנו עם 600,000 שקל תרומות. שנת 2012 הבנו שאי אפשר להמשיך ככה, כי אנחנו היינו על סף שנקרא בדיל ויעבור, כמעט ולא היינו, ולכן היה מאצ'ינג של קרן מסוימת שהציע לנו לקבל עד 200,000 שקל, ומה-200,000 שקל נקבל שקל תמורת שקל. פה לשמחתנו וצערנו קרו שני דברים מדהימים. אחד, שהצלחנו לגייס את ה-200,000 שקל האלה, וצערנו שלא קיבלנו את המאצ'ינג. אז גדלנו, זה בדיוק ה-200,000 שקל שגדלנו ב-2012. שנת 2013, למרות שלא היה לנו את המאצ'ינג, הצלחנו לשמור על הדבר הזה. הירידה במשתתפים, זה לא בגלל שגבינו פחות, אלא אפילו גבינו יותר, אבל הורדנו כמה פרויקטים שמפסידים, פרויקטים שראינו שבעצם לא לב הפעילות, ובמקביל אנחנו נראה גם בהמשך, יש ירידה בהוצאות. אז מה שאומר שבסופו של דבר, למרות שהמאזן מראה שהמשתתפים ירד, אבל באמת ההוצאות הם ירדו הרבה יותר. כמו שתראו, כל שנה משנת 2011 עד שנת 2013 ירדנו בכמעט 300,000 שקל בכל שנת פעילות, ולעומת זאת הירידה בהכנסות היו קטנות הרבה יותר. אז יש פה ככה משהו קטן של מי שככה רואה חשבון יכול להבין אותו. וקצת ככה לסבר את האוזן, אז אני חושב שבמשתתפים הגענו להישג מאוד מאוד גדול של 41%. עמותה בריאה עושה את זה בשליש לשליש, הגענו ל-41%. העלינו גם את המחירים בשנה שנתיים האחרונות. אני חושב שהגענו כמעט לסף שאנחנו יכולים יותר לגבות, לכן אנחנו צריכים גם כדי לגדול, למצוא פתרונות נוספים. ממשלת ישראל והעיריות, הממשלה והעיריות זה 32% והתרומות זה 27%, 7%. אני מגיע בעצם לדבר הכי הכי משמעותי. יצא לי לשבת פה עם כמה וכמה אנשים באופן פרטני, חלקם יחד עם אבי, ותמיד אומרים לי, תשמע, תגיד לי מה הנקודה הכי מרכזית, מה קורה איתכם בשנת התקציב? מה קורה בשנת התקציב? איך סיימתם שנת התקציב? בשנת 2011 סיימנו אותה בצורה שאנחנו באמת היינו במצב לא פשוט בכלל, והיו פה כמה יהודים שככה נרתמו ככה לשפר את התמונת מצב. שנת 2012, כשהבנו שהתמונת המצב הוא דומה מאוד מאוד מאוד, עשינו פה את המאצ'ינג, לראות כמה שינויים שעשינו, והצלחנו סוף סוף להוכיח לעצמנו שאפשר גם אחרת. שנת 2012 סיימנו ב-100,000 שקל עודף, בשנת 2013, שזה בעצם עכשיו... רציתי רק להגיד שהוא מנהל חדש, מאז שהוא נכנס, הגירעון נהפך לעודף. אז תודה רבה, אבל האמת שזה כולנו. אז הזכויות הן של כולם, של כל עם ישראל. ו-2013 הצלחנו להגביר את הקצב, כי מבחינתנו, ותכף נראה גם על הגירעון המצטבר, אנחנו רק בתחילת הדרך. כל הסיפורים האלה של 105 בתי ספר, וכל הסיפורים שאנחנו נמצאים במצב הרבה יותר טוב ממה שהיינו לפני שנתיים, אז אנחנו לא באנו לפה רק כדי לסגור גירעונות וככה להמשיך להחזיק. באנו לפה כולנו כדי להמשיך להתקדם. היו פה את הפעולות שעשינו כדי שנוכל להגיע למה שאנחנו נמצאים בו היום. הגירעון המצטבר, סוף שנת 2011 היינו קרוב למיליון שקל, זה האמת הכואבת, אבל זה האמת, ואיתה אנחנו לא רוצים לבכות, אנחנו רוצים להתקדם. שנת 2012 התקדמנו עוד, אנחנו כמעט צמצמנו חצי מהגירעון, שזה הישג עצום, אבל עדיין יש לנו חצי, והיעד, אני אומר את זה כהצהרת כוונות, אני מקווה שנוכל לעמוד פה בשנה הבאה יחד עם עוד הרבה אנשים
ולהקדים את המאוחר, אבל אנחנו בעזרת השם מקווים שתוך פחות מארבע שנים, בסוף שנת 2015 למניינם, נהיה כבר במצב שאנחנו שואלים לא איפה הכסף, אלא לאן הולך הכסף. כן? אנחנו רוצים שהכסף ילך למקומות הטובים, המקומות שבעצם כל השותפים פה, בשביל זה ככה שותפים אלינו. קצת לגבי המשרדי הממשלה, כי באמת זה שאלות מצוינות. אנחנו נמדדים סביבי תלמיד, כמו שרואי בין 2012 ל-2013, הצלחנו לגדול, ופה ככה מגיע באמת ברכה גדולה לאנשי השטח, לעמי ולאלי ואוריאל וכל הצוות שעובד מאחורה באלעמית, שלמרות המצב הכלכלי הקשה, הוא לא רואה בעיניים, וממשיך ומתקדם והולך ופורץ קדימה, והכסף הוא מעכב, אבל הוא רק הטריגר כדי להתקדם. ולפי זה אנחנו רואים שאנחנו גם מגדילים, אז נכון שהייתה עלייה בשנת 2013 בתקציב של משרדי הממשלה, שזה מאוד עזר, אבל זה בעצם אותו אחוז עלייה של הפעילות שלנו, וכפי שאנחנו יודעים, בסוף זה סל. בסוף זה סל של תקציב, אז לא שאנחנו גם נוכל לגדול כמה שיותר, במשרדי הממשלה תמיד הגדילו את התקציב. מה שגם, כמו שכל אחד יודע, משרדי הממשלה, תקציב פוליטי, כל אחד משתנה, היום אתה למעלה, מחר אתה למטה. רק לסבר את האוזן, כשאנחנו מדברים על 970 אלף שקל, אנחנו נמצאים היום בסוף מרץ 2014, שליש מהתקציב של 970 אלף שקל עדיין לא קיבלנו. מה שפוגם בתזרים מזומנים וביכולת של העמותה להתנהל, עליות זה עסק חדש שככה הצלחנו קצת להיכנס אליו, אמנם זה לא תקציבים גדולים, אבל קודם כל זה ההכרה, ואנחנו רוצים להתרחב גם במקום הזה. אלא מי, בשביל הזהות, זה כפל תמיכות, ככה אנחנו קוראים לזה, כל אחד שמתעסק קצת יודע מה את המושג הזה, כפל תמיכות, אבל אנחנו בשביל הנכון, אבל כדי להגיע, להמשיך את השביל הזה, אנחנו צריכים המשך שותפות והרחבת המעגלים, וזה ככה עמי ממשיך לסיים, ותודה רבה רבה בשם כולנו על הפעילות. תודה רבה, יישר כוח. אנחנו נסיים באמירה מסכמת של חיבורים. באמצע הערב ככה נכנס ערן, אז זה טוב ככה לסיים עם חיבורים. ערן הוא חבר, שותף, והוא איש החיבורים הכי טוב שאני מכיר. זה אולי ככה, כל אדם קיבל איזושהי שליחות, איזשהו ייעוד בחיים, ונראה שאולי זה אחד מהיהודים שלו. הוא עזר לנו להכיר המון אנשים, והמיומנות שלו לחבר בין עולמות ובין אנשים ובין פרויקטים, זה משהו באמת נדיר וייחודי. אז אני באמת רוצה לסיים בחיבורים. העמותה, בכלל, אני חושב שכל עמותה לא הייתה יכולה להחזיק מעמד בלי אנשים, שותפים, פרטיים, לא ממשלה ולא אנשים פרטיים שלא מאמינים בעמותה. עמותה, כשאני רואה את זה, קורסת. וכשיש לה בסיס יציב של אנשים מן השורה שהם לוקחים בה חלק, אז העמותה קודם כל יש לה צידוק מוסרי, וגם ממילא היא גם יכולה להחזיק מעמד ולצמוח. אנחנו מחפשים את החיבורים. וזה אומר שכל היושבים פה, אם יש להם חברים, או יש להם קשרים בעיריות מסוימות, או יש להם קשרים בחברות שמחפשות לאמץ כל מיני פרויקטים, גם בשביל הפרסום של החברה, או גם בשביל כל דבר כי הם מאמינים בו, אנחנו מחפשים את זה מאוד. אנחנו חיים בעולם החינוך, ואתם חיים הרבה מכם בעולם העסקים, ואנחנו מאוד היינו רוצים את הקשרים האלה, המקומות האלה. ומי שבאמת העניין הזה, אני חושב שסך הכל רובם פה, הנושא נוגע להם וחשוב להם, אז את זה אנחנו מאוד מאוד מחפשים, ואנחנו נשמח אם תעזרו לנו במהלכים האלה. יש לנו המון חלומות, לא חלומות הזויים, חלומות שאנחנו מאמינים שאנחנו יכולים להגשים אותם ממש בשנים הקרובות, גם בהגדלת פעילות וגם בהעמקת איכות של פעילות, כולל קבוצות מנהיגות בתוך בתי הספר. אנחנו חושבים שיש לנו היום, אמר לי מישהו, תשמע, אתה בזמן הנכון, הוא אמר לי, אתה בזמן הנכון, במקום הנכון, השאלה אם אתה האדם הנכון, ככה הוא אמר לי. וזו שאלה, ואני בהחלט נושא מעסיק אותי. האם אנחנו אנשים הנכונים? אנחנו מאוד מקווים שכן. ובעזרתכם, בעזרת השם, אנחנו נוכל לצמוח יותר, ואתם שותפים לעניין, אתם לא לקוחות.
הם שותפים לגמרי, ואנחנו מודים לכם קודם כל שהגעתם לערב המיוחד הזה. מאוד התרגשתי ככה לקראת הערב, איך יהיה ומה יהיה. אז השתדלנו לעשות את ה... להראות לכם. ובאמת אני רוצה עוד פעם להודות לרוני, לרוני בילה. הוא אמר, יא מצמע, יש לך אנשים שעוזרים לך, זה אתה צריך להביא אותם, אתה צריך לספר להם מה אתה עושה, זה הם שותפים שלך והם ראויים לחשוף בפניהם את הדברים, ובהחלט זה נפלא ותודה רבה. טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיך?